היי כולם, היום נתרגל מדיטציית הרפיה, מדיטציה שמתאימה לשעות הערב ומאוד יכולה לעזור לכניסה לשינה עמוקה ואיכותית. תתמקמו בשכיבה על הגב, תניחו מתחת לברכיים כרית או שמיכה מגולגלת, מה שיגרום לברכיים להיות מעט כפופות וזה יקל וירווח את הגב התחתון. אפשר גם לשכב עם ברכיים כפופות שנשענות אחת אל השנייה, ושהעקבים מעט פתוחים אל הצדדים. הידיים יכולות להיות מונחות על הבטן או לצידי הגוף. ואפשר להניח את הראש על כרית דקה כדי שהעורף ימשיך את קו עמוד השדרה, שהסנטר לא גבוה מדי אלא תקרה או נמוך מדי לכיוון החזה. תניעו את הראש פעמיים מצד לצד, לאט וברכות. תחזירו את הראש אל המרכז. תעבירו את תשומת הלב אל הנשימה. תרוקנו את כל האוויר החוצה מהגוף, לנשוף. בדרך האף קחו שאיפה עמוקה אל הבטן, אל בית החזה, כאילו האוויר נוגע בכתפיים, ומהפה נשפו, תוציאו את כל האוויר החוצה. נחזור על זה עוד פעמיים. קחו מהאף שאיפה עמוקה אל הבטן, אל בית החזה, תתמלאו באוויר, ומהפה נשפו, תרוקנו את כל האוויר החוצה מהריאות. פעם אחרונה, שאיפה עמוקה מהאף, נשיפה ארוכה מהפה. תאפשרו לנשימה להתחדש מעצמה, נשימה דרך האף, בקצב טבעי. במקביל לתשומת הלב אל הנשימה, תהיו במודעות לתחושת המגע שבין הגוף אל המזרן. תבחינו איך תנועת הנשימה משפיעה על תחושת המגע ביניהם. עם כל פעם שאתם מכניסים אוויר אל הגוף, אפשר לחוש איך הגוף מתרחב ועולה טיפה כלפי מעלה, כאילו מתרחק מעט מהמזרן. ועם כל הוצאת אוויר, אפשר לחוש בכבדות של הגוף ובשקיעה שלו כלפי מטה, כאילו עוד יותר מתהדק אל המזרן. עם כל נשיפה, אתם יכולים גם לאפשר לעצמכם להשיל את כל המתחים והקיבוצים מכל מה שלא עבד היום, שלא קרה כמו שרציתם. ועם כל שאיפה, להתמלא באנרגיה, לזכור שמחר יום חדש עם הזדמנויות חדשות. תמשיכו לנשום בקצב הטבעי שלכם, ולאפשר לגוף להרפות. תרפו את כפות הרגליים, תרפו את השוקיים ואת היריחיים. תחושו בכובד האגן ותאפשרו לו לשקוע עוד מטה. תרפו את הגב, תרגישו איך הוא מתרכך. תרפו את הכתפיים ואת הזרועות. תרפו ממש עד כפות הידיים, עד קצות האצבעות. תרככו את אזור הגרון. תרפו את הלשון ואת הלסת התחתונה. תרפו את שרירי הפנים, במיוחד את האזור שבין הגבות.
ותתבוננו בתנועה העדינה והרכה שנוצרת רק בזכות הנשימה. תבחינו איך הבטן ובית החזה נעים לאט, באותו קצב. נשימה בקצב טבעי ללא מאמץ. ועם כל נשיפה, אפשר עוד קצת לשחרר את האחיזה בגוף, ולהרגיש איך הוא שוקע עוד ועוד מטה. להבחין איך האוויר נכנס, ואיך האוויר יוצא. אוויר נכנס, אוויר יוצא. מנשימה לנשימה, הגוף נהיה יותר אפוי ויותר משוחרר. תחוו את ההתמסרות אל הקרקע שמתחתיכם. פשוט לנשום. לילה טוב.